נאמנות בתוך בית זה היסוד של הבית. הייתה פעם איזה אחת באמריקה, לא יודע, הייתה כמו יועצת נישואים כזאת, פסיכולוגית, ועשתה כנס גדול מאוד של משפחות. ואז היא ביקשה מתנדבת אחת שתבוא לאיזשהו מחקר שאלון כזה קטן, שתבוא ותשתתף בו. אז מישהי, הרימו נשים ידיים, והיא בחרה באחת האנשים. בואי. היא הגיעה, ואז היא אמרה לה, תכתבי בבקשה, קחי גיר, יש פה לוח, זה היה פעם זמן הגירים. תכתבי בבקשה על הלוח, 20 אנשים הכי חשובים לך בחיים. כתבה. אחרי שהיא כתבה אמרה, מי זה? זה בעלי, זה אמא, זה הבן, יש לי בן אחד, זאת, זה האבא, זה החברה הכי טובה, דודה. 20 אנשים, שאלה אותה שאלות, מי אלה, מי אלה? עמתה לה. אמרה לה, יופי. כל הקהל רואה את השמות? כולם אומרים כן. גברת, תסתכלי על השמות טוב. עלייך להוריד מהשמות 10 שמות, רק 10 שמות יישארו על הלוח, האנשים הכי חשובים לך. היא הסתכלה על הלוח. חכת השכנה, חברה ההיא, מרחוקה קצת, זה, השאירה 10 אנשים בלוח. את מי השארת? מי זה? זה אבא שלי. וזה הבן, וזה האמא, וזה החברה הכי טובה, וזה בעלי, וזה, יופי. אמר לה מצוין, עכשיו, תמחקי 6 אנשים מהלוח. כל הקהל, וואו. סינונים, אחי. היא מוחקת 6 אנשים בתוך שעד שלה, אתה יודע, היא ככה חושבת, זה. ואז היא אומרת, השארת פה 4 אנשים בלוח, את יכולה לספר לנו מי אלה? ואז היא אומרת, זה למעלה, זה הבן שלי. מתחתיו זה אבא שלי. מתחתיו של האבא זאת אמא שלי, ומתחתיה של האמא זה בעלי. אז על הלוח יש את בעלי, אמא, אבא, הילד. יפה מאוד. היא אומרת לה, עכשיו מתוך 4, תשאירי רק 2 על הלוח, תמחקי 2. היא עומדת, מה תמחקי 2? כאילו, טוב, זה מפחיד, זה כאילו אתה הורג אותם, תשמעו. אתה נלחצת. אוכלים דמיונות אנשים. ואז היא חושבת, את מי מחכה חבר'ה? את בעלה, תיזהרי להתחתן את. סתם. עד 120, בעזרת השם חתונה בקרוב. שימו לב. היא מחכה את ההורים. כל הקהל, וואו. התחילו, אתה יודע, דיבורים בקהל, מה זה, תה. ואז היא אומרת לה, יופי, כמה אנשים יש על הלוח? 2. מי אלה? הבן שלי ובעלי. יופי, עכשיו תמחקי אחד, תשאיר רק אחד על הלוח. מי הכי חשוב לך? תשאירי על הלוח. מה עכשיו את אומרת? כאילו ברור בעלה, סתם. את מי מחקה? מי אומר את הילד שירים את היד? תשתתפו בבקשה. מי אומר את הילד שירים את היד? מי אומר את הבן שירים את היד? מחקה את הילד? מי אומר שהיא מחקה את הבעל? שירים את היד? מי אומר שהיא מחקה את הילד? הרוב פה את הבעל אומרים. גם הגברים לא מאמינים בעצמם, את הבעל כאילו. כאילו, שמע הרב, אני חי את זה, אתה מבין? מה נעשה? סתם. החי ורעי, היא מחקה את הבן שלה. ואז הפסיכולוגית הזאת אומרת לה, וואו! כולם, יואו, מה קורה פה, הבן? אתה יודע, הילד מאחור אמר, אני אראה לך מה זה אמא. סתם. ואז היא אומרת לה, תגידי לי, את יודעת מה, 20 האנשים שהיו פה, 16, לא יודעת מה יש להם, בסדר? אבל ההורים, הבן, מחקת אותם על חשבון הבעל? כי את יכולה להסביר לי למה? ואז ענתה אישה ואמרה, גבירתי, ההורים שלי עתידים לעזוב אותי יום אחד. הם יזקינו, הם ייפטרו מן העולם, כמו שכתוב הרי, דור הולך ודור בא והארץ לעולם עומדת. ההורים, אחרי 120 נפטרים, אמרה, אני אשאר פה לבד. אבל הבן שלך איתך! היא אמרה, הבן שלי בגיל 20, 18, 22, הוא התחתן, הוא יעזוב אותי. היחיד שישאר איתי 120 שנה זה בעלי. אתה יודע מה זה אומר, אחי? שאשתך הכי הרבה רוצה להרגיש שאתה איתה.
שאשתך הכי הרבה רוצה להרגיש שאתה נלחם איתה. אותו דבר להפך. בעלך רוצה להרגיש שאת בשבילו תמיד. ואם בן אדם ישים לב, כשחז ושלום אתה זוכר את הימים אחורה שלא תקום צרה פעמים, שאתה חולה, מי מטפלת בך? מי שנשוי פה, לא מי שירווק. האישה. מה עמית, שתי את הכדור? קח תשתה קוסטה. אכלת? אין לי חשק לאכול. יש לך איזה חבר שהתקשר אליך? אתה שבוע, בכלל בעבודה לא יודעים אם אתה נמצא, לא נמצא, בכלל לא שואלים שלומך. עד שאחד מתקשר, מה, הנה אימות, פדיחה. אחי, אתה מה זה חסר? איזה חסר, אוכלים פה גלידה בכלל. אתה אפילו, היחידה שלצדך, זאת אשתך. היחיד שלצדך ברגעים הקשים, תזכרי את זה. זה בעלך. כמובן ההורים, זה ספק. אין ספק. שלא יבינו חס ושלום אחרת. והילדים, הכל. אבל מה היא בעצם אומרת? אני יודעת שיום יבוא, אני אהיה לבד. היחיד שיהיה איתי במסלול כל הזמן. זה הבעל, אותו דבר זה האישה. הדבר החזק ביותר בזוגיות, הדבר החזק ביותר בינינו לבין בורא עולם, זה נאמנות.